פרידמן מעלה את הרף. מבחר סדנאות בהתאמה לכל הגילאים. קישוט עוגיות הקסם בציפוי רויאל אייסינג. חוויית צביעה אומנותית בסגנון טיידיי. יצירת פרלינים איכותיים וטעימים בקלות. בלעדי, עיצוב של נרות שעווה דמויי קצפת. פיסול נרות שעווה אומנותיים בניחוח קסום במיוחד. מילוי טרטלטים במגוון טעמים ומרקמים. פרחים, פירות ועוד. מאסטר שף, תוכנית בישול. לימוד, הדגמה, תחרות, עריכה, צלחות ועוד. והתוצאה מושלמת. חוויה שלא שוכחים. אלפי משתתפות. מאות סדנאות. עשרות סגנונות. וחוויה אחת עוצמתית. אפשרות לערכות ללא מפעילה. מתאים לכל מטרה. רב גילאי. בניית סדנאות בהתאמה אישית. אפשרות לתוכנית שנתית. להזמנות חייגו 052-7600-706. רחלי פרידמן. ליצור, להנות, להצליח. כי כל אחת יכולה.